שלום לכם, צופי הלכה למעשה, צופי דברות האיכרים, מה שלומכם יום שני בשבוע? אנחנו כאן כמדי שבוע בתוכנית שלנו, הלכה למעשה, התוכנית שבה אה, אתם כבר אה, ככה מכירים את הקונספט, אתם שולחים לנו את השאלות אה, שלכם, הלבטים ההלכתיים שלכם, ואנחנו כאן מעבירים אה, למי שמצטרף אלינו ככה כמדי תוכנית, כבוד הרב ירון אשכנזי, ראש קווה ההלכה וחבר ההנהלה הרוחנית של אה, ארגון הידברות, שלום הרב. שלום, שלום יהודה, שלום הצופים האיכרים. הרב, אנחנו היום ככה נמצאים ביום השואה. אנחנו ניגע ככה קצת בדברים, נברר אותם, נבין אותם ברמה ההלכתית לפחות, אולי גם ההשקפתית, אבל לפני הכל הרב... סיימנו את יום השואה. כן, סיימנו את יום השואה. אז אולי, כאילו, לפני ש... אתה יודע, הזיכרון הכי גדול של יום השואה זה התקומה של אחרי השואה. כשממשיכים את החיים ומביאים תולדות חדשים לעולם, ויש חיים חדשים בעולם. זו התקומה של אחרי השואה. ולכן, זו ההזדמנות שלי לומר מזל טוב או. ליהודה היקר שלנו, שנולד לו בן שבוע שעבר. תודה רבה. וזה הזמן שלכם, צופים יקרים, <laughs> לשלוח מזל טוב ליהודה היקר שלנו בשאלות כעת בשידור חי. מזל טוב, יהודה. תודה רבה. בעזרת השם שתזכה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, בעיתו ובזמנו. ונשמח כולנו יחד לראות את בנך הגדול בתורה. אמן, תודה רבה הרב, וזה בעצם התקומה והנקמה האמיתית, נכון הרב? נכון. ו... בטח אחרי יום שכזה, יישר כוח הרב, ותודה רבה לכם הצופים היקרים. אני חייב רגע לפני שאנחנו ממשיכים ככה את התוכנית שלנו כסדר. הרב, אנחנו דיברנו כאן לפני חג הפסח הרבה מאוד בתוכנית שלנו, תוכנית הלכה למעשה על העזרה והסיוע שאנחנו נותנים רגע לפני החג להרבה מאוד מעם ישראל שזקוק לאותה עזרה, בטח בתקופה הזאת, תקופה לא קלה, לא פשוטה, עם כל המלחמה, הרבה אנשים שאיבדו את מקור העבודה שלהם. וגם דיברנו על משפחות שכולות שיחגגו איתנו את הסדר. נכון. ואני חייב לומר לרב, אה, אה, ככה, באמת, אני הייתי שותף, גם בחלוקת אותם אה, סלי מזון, וגם הייתי בליל הסדר, עם אותן משפחות אה, שכולות. ו... ספר לנו, יוני. מעולם, זהו הרב, מעולם אני לא חושב, ועשיתי הרבה מאוד, אה, מה זה הרבה מאוד? 28 ליל הסדר כבר עשיתי בחיי, אולי המרגש ביותר מביניהם היה ליל הסדר האחרון, עם... אה, אותם משפחות שאיבדו את היקרים להם מכל, אה, בכך שיצאו להגן ולחרף נפשם בשביל לשמור על גבולות אה, המדינה. לא היה קל ולא היה פשוט, אבל לראות את האור הזה, את התקווה הזאת, ובסוף הסדר את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הריקודים ואת הבכיות ואת ההתרגשויות, שככה הכל התערבב בהכל, הרבה מאוד כאב, אבל הרבה מאוד, כמו שהרב אומר, תקווה. וכוחות שאנחנו השתדלנו לנסוך באותן אה, משפחות, באבא של אה, משפחתה של הלל, אה, שגם היום אה, ככה הלכנו אה, לבקר אותם, להביא להם עמדה מיוחדת אה, כאן מארגון הידברות, לעילול נשמתה של אה, בנם הלל. אה, ועוד הרבה מאוד משפחות שככה אמרו לנו, שהם הם לא היו ככה אולי מתאחדים ומקבלים כוח, כי הרי מי יכול לנחם משפחה שכזו? רק אולי משפחה שעברה בגדול <אח> את אותו שבר. היא, היא זו שיכולה לבוא ולנחם, והיה כל כך uh, מרגש. וכאן אני רוצה לומר לכם, הצופים העיקריים, שכבר הרב אמר את זה השכם והרב בתוכניות uh, קודמות, שאולי אנחנו אומרים, uh, או אתם אומרים, הידברות עושה ככה ועושה ככה לטובת אותן משפחות. הרב, זה הצופים העיקריים שלנו שעזרו בסיור, אנחנו היד העריכתא אולי, לא? כן, אז באמת, אתה יודע, יהודה, דווקא לנו אולי קל. אני באמת גם רוצה לשתף, יהודה. מהזווית שלי, את, הצופית, את הצופים היקרים שלנו, שיהודה, אני קיבלתי ממך טלפון אה, בחג, שסיפר לי בהתרגשות על מה שהיה ב בליל הסדר, ויהודה, סיפרת לי, אתה זוכר, ש שכל הצוות כולו בכה, זה לא רק היה אה, עם המשפחות, והיו שם גם מפקדים מהצבא שהגיעו כדי לתת אה, כוח למשפחות ולקבל כוח. זה היה לילה סדר אחד, המרוממים ביותר שהיו, וזה הכוח שלכם, צופים יקרים. זה מה שאתם עשיתם, זה מה שאתם נתתם, זה הכוח שלכם. אתם ישבתם בבית, אומנם עם משפחתכם, כבר שכחתם אולי מהתרומה שנתתם, אבל הבורא התברך, לא שכח את מה שעשיתם. באותם רגעים עשיתם דברים נפלאים. כל פמליה של מעלה דמעה, ביחד עם אותן משפחות, דמעות של... צער, התרגשות, קידוש השם וכל הדברים ביחד. אני הייתי שם הרב, ייאמר לזכותו של מנהל הערוץ שגם היה איתנו, וכל כך כאבנו את זה שאנחנו לא יכולים להעביר להם הצופים את מה שהיה לנו שם, את, את ההתרגשות הזאת, ואולי איזה תקווה ככה, והתמונות שכל משפחה הביאה וסיפרה על הילד או הילדה שהם איבדו. את הרגעים הכל כך מרגשים האלה לא הצלחנו להעביר ככה מהסדר עצמו, אבל כן, לפני ואחרי, ועל האווירה שהייתה לנו קצת שמה במוצאי החג, נוכל אה, עכשיו אה, לראות עם אה, מספר צילומים שאנחנו אה, ליקטנו בשבילכם, אז בואו נראה. אנא אדוני יושיע נא אדוני יושיע נא אדוני יושיע נא אנא להודות לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, של הגיבורים שהשתתפו איתנו כאן בחג הזה, בליל הסדר הזה שהשם ייתן לכולם המשך סייעתא דשמיא ורק שמחות mm. בביתכם mm. yeah. והיו כמה שפנו ואמרו תודות במהלך האחד yeah. אני רוצה לומר שאנחנו בשם יהודי yeah. נדברות רוצים להודות לכם על ההשתתפות yeah. וכן לכל עם ישראל לכל המקומות שנרתמו מתוך אהבה גדולה כדי שהדבר יצא לפועל אישי הקהילה, פשוט הרב הנג'ר, שפועלים ועושים לעזרו גם להפיק כאן את החג המיוחד הזה. הוא עוזר הרבה לארגון הידברות בכל יוזמה, בכל פעילות. והוא גם מאוד עזר לנו להפיק את ה... הימים האלה כאן, בחג הפשע, עם הציבור הנכבד שנמצא כאן. וזו הזכות של הידברות לחבר בין כל הציבורים בארץ, ליצור אחדות ואהבה בין כולם, ולהודות לבורא עולם, כמובן, מעל הכל שנותן את הזכויות האלה לעם ישראל, את האחדות, את האהבה, את המסרים הגדולים שיש לנו בתורה. ויהי רצון שנזכה לראות בשמחת כולכם, רק שמחות בבתכם, שלא יהיה שום צער, לא בבתכם, לא בביתם של שום אחד שום משפחה בעם ישראל. שנזכה לגאולת עולם, דמי הראשי משמור את חיילי ישראל בכל מקום שהם, ושבו לבתיהם, ושהשם ייתן לכולם שפע ברכה והצלחה. אלברט <טע> אלקובי אבא של נתנאל יעקב נפל בחם יונס ב-12 לפברואר, סגן אלוף במילואים, בגד, מפקד גדוד. הטוב הזה שעשיתם לנו, ולא רק לרגע, רגע של 48 שעות, זה משהו שלא יסולא בפז. נזכור אתכם תמיד ונדע שיחד איתכם הצלחתם להרים לנו קצת את הראש ולא לשקוע באבל הקשה הזה. נתנו לנו פה אווירה מטורפת, מטורפת. היה חג שמח, שלם, מלא בכל טוב. הרצאות של הרב זמיר כהן, של רבנים מכובדים נוספים. באמת, שאלתם אותנו חסרי מילים. לקחתם את כולנו ביחד, נכנסתם, חיברתם לנו משפחה אחת גדולה, וקחתם לנו להגיש את החיסרון, אבל הרבה פחות. הגעתי לפה בעקבות ארגון ההידברות, שעשו מעשה נפלא, והביאו את המשפחות השכולות. לעשות, לערוך ליל סדר יחד עם, לצד משפחות שקורות נוספות. זה לנו לחיזוק, להמון המון אהבה והערכה. אני אבא של שר סעודיאן, שר סרן שר סעודיאן, שנהרגה ב-7 לאוקטובר, היא הייתה לוחמת בכיפת ברזל. החוויה הייתה מדהימה, באמת, רוח ממש יפה, כיבדו אותנו בצורה מדהימה, ממש יישאר כוח. תודה רבה. אנחנו באמת רצינו מקום שכן נוכל להזדהות עם עוד אנשים שגם כן ימדו. פשוט תחושת ההזדהות היא, היא עוזרת לעבור את סדר הפסח הזה. זה קצת יותר טוב מאשר לעסוק איתו לבד, בבית. קודם כל זו יוזמה מדהימה. אני לא הכרתי את זה לפני שנהייתי אחות של לא הרגעתי ש... לרגע שאני כאן כי עושים לי טובה או משהו כזה, פשוט באמת מאלף. וגם האירוח, אה, מדהים, כאילו, ממש, לא הכרתי יוזמות כאלה, אבל עכשיו כשאני מכירה, אז אני ממש כאילו מודה על זה שהגענו לכאן בעיקר מתי ארגון. כמה מרגש וכמה יפה, ושוב, כמו שהרב כאן ציין ממש קודם לכן, הכל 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 בזכותכם, והיה לי ממש חשוב לבוא ולהראות לכם שתתרגשו, שתראו את פועלכם. עליכם. אנחנו רק היינו ככה שליחים, ועכשיו הרב אנחנו ככה רוצים לחזור לתוכנית שלנו הלכה למעשה שהרב הרבה מאוד דרישת שלום ככה הספקתי לקבל גם במלון <laughs> וגם מחוצה לו בכל מהלך החג <laughs> עם אנשים שברוך השם ככה נעזרים והגיעו לפסח ערוכים ומוכנים עם שאלות שהם שלחו לתוכנית. הרב אנחנו עכשיו בתקופה הזאת מציינים כמה ימים, יום הזיכרון, יום השואה, יום העצמאות תכף מה זה הציונים האלה מבחינה תורנית, ואיך אנחנו, כיהודים מאמינים בני מאמינים, צריכים להתייחס לאותם ימים? בואו נחלק בין uh, כל הדברים, כי יש, נגיד, לצורך העניין, יום השואה, באמת יש חלוקה בין הציון של הרבנות הראשית לישראל לבין הציון של מדינת ישראל. הרבנות הראשית לישראל קבעה את יום הקדיש הכללי כיום עשרה בטבת. זה היום הזיכרון האמיתי, היהודי, התורני, שאותו בו אנחנו זוכרים את יום השואה והגבורה, וכמו יהודים מאמינים אנחנו זוכרים את זה בקדיש, באמירת משניות, בדברים שלעילוי נשמתם של אותם קדושים שנרצחו על קדושת השם. יום השואה שעברנו אותו היום, הוא היום שמציין את המדינה. המדינה מציינת סמלים של גבורה. גבורה, הם, בסמלים של המדינה, הגבורה היא גבורה ככל הגבורות, כמו שיש גבורה של אמריקאי, ויש גבורה של הם, עכשיו אוקראיני, לצורך העניין, כנגד הרוסים, ויש גבורה של כל מיני זה. גם יש גבורה שעשו אנשים בשואה. אבל יש גבורה אחרת שאותה אנחנו כן אוהבים לציין, ופה בערוץ באמת אנחנו משתדלים. לתת את זה בעוצמה, זה הגבורה היהודית. הגבורה היהודית שהייתה בשואה של אותם אנשים, שעל אף שעברו טרגדיות עצומות, לא איבדו צלם אנוש, עזרו לזולת, נתנו לשני, תמכו באחרים, עשו מצוות, עשו את הדברים. היו בני אדם, הם היו בני אדם במקום של חיות. הנאצים התנהגו כמו חיות, חיות טרף, והם היו כבני אדם. וזה העניין של יום השואה והגבורה שאותו עברנו. יש לנו בעוד כשבוע, ביום שני, יום ראשון בערב, יום שני, יש יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל, חיילי צה"ל ושאר פעולות האיבה, שבוודאי זה יום שיש בו, אפשר לקרוא לו אפילו יום קדוש, יום שבו, יום של הקדושים שנרצחו ונטבחו על קידוש השם, על מערכות ישראל, זה יום... שיש בו צער, כולנו מצטערים ביום הזה. וגם פה, בפן התורני, הציון של היום הזה הוא במעשים, הוא בקדיש, הוא בלימוד משניות, הוא בחידוד וחיזוק הזהות היהודית שלנו. כי ככל שאנחנו נהיה יותר מחוזקים בזהות היהודית שלנו, כך יהיה קיום יותר למדינה שלנו. המדינה שלנו מתקיימת. לא בזכות הכוח, בזכות הזהות שאותה אנחנו מייצגים. אז זה היום הזיכרון שבוודאי באותו יום כל אחד ואחד מאיתנו צריך לקחת על עצמו מעשה טוב, להגיד משנה, להגיד תהילים, להגיד משהו. הדקה דומיה זה בשביל זה כבוד החיים, אנחנו עושים את זה. כשאדם נמצא במקום שיש בו עוד אנשים, שיש אנשים חיים, ש... בשבילהם זה מבטא כבוד, אנחנו גם כן מכבדים אותם, מכבדים את החיים. הכבוד האמיתי לנפטרים זה במעשים הטובים שאנחנו עושים, בפרקי תהילים שאנחנו אומרים, במשניות שאנחנו לומדים. זה הכבוד של הנפטרים, של אלו שחירפו נפשם על מערכות ישראל. הרב, בעניין הזה אגב, ברשות הרב, מעבר לזה שאנחנו ככה מציינים, זה באמת, זה העילוי לא נשמה אני חושב אולי המושלם ביותר, וזה החסד. שאנחנו מפה יכולים באמת לפעול לעילוי נשמתם אה, במובן הכי פשוט של המילה. בוודאי, אין חסד יותר גדול מזה, וזה, אתה יודע, יהודה, כשאנחנו מאמינים בהישארות הנפש, כשאנחנו מאמינים שהאדם שנרצח לצורך העניין, הוא לא נעלם, הוא עלה לשמיים, הוא עלה למדור הרבה יותר גבוה. נכון, אני לא רואה אותו בעין, אבל אני יודע שהוא קיים, יש גם נחמה. כאשר בן אדם... חושב שהוא איבד את היקר לו מכל, שהיקר לו מכל נעלם, אין נחמה לדבר כזה. פעם אמר אחד הנשיאים שהיה בעבר, אמר שכשהוא הולך לבתים של משפחות מסורתיות, משפחות מאמינות, הרבה יותר קל לו לנחם. כי הוא, כי הוא מרגיש, הוא בעצמו מבין, שהוא יכול לנחם אותם, שהנפטר לא נפטר, הוא לא, הוא לא נעלם, הוא לא איננו. הוא עבר למחיצתו של רבי עקיבא, של רבי שמעון בר יוחאי, של כל עשרת הרוגי מלכות, כמו שכולנו מכירים את הסרטון שהיה עם, עם אביו של, של החייל, ברוך, ברוך בן יגאל, <בן>, שהלך על הבן שלו, על הבן שלו, עמית, עמית בן יגאל. הלך לרב חיים קניאבסקי, ורב חיים קניאבסקי אמר לו, אתה יודע איפה, עם הבן שלך, עם מי נמצא? עם רבי עקיבא, עם רבי שמעון בר יוחאי. <אח> וזה היה נחמה לאבא, כי האבא היה חדור באמונה. הוא מאמין בזה, הוא יודע שזה, שהנפטר הוא לא נפטר, הוא לא נעלם. הוא עלה למחיצה הרבה יותר גבוהה, אז כמה שזה קשה, עדיין יש נחמה. אחרי השלב הזה, יש לנו את היום, יום העצמאות, שהוא יום שבוודאי... מי שיאמר שהוא לא שמח שנמצא בארץ ישראל, אז הוא בוודאי לא, לא אומר אמת. ויכול אמת. כן, כי כולנו שמחים שאנחנו בארץ ישראל, וכולנו שמחים שאנחנו לא תחת השלטון של הטורקים, ולא תחת השלטון של הבריטים, וכל וחומר שאנחנו לא תחת שלטון הערבים, הטורקים הסס, הפלסטינים, או משהו כזה. אני, בוודאי... אני שמח על זה כל יום ויום. בוודאי. זה מיוחד ביום הזה. אז מה, מה שכן... צריך uh, להבין את הנקודה, ולשים אותה בפרופורציה. ברור שכולנו שמחים על החסד שהשם עשה לנו, שהביא אותנו פה לארץ, וכולנו ביחד, נכון? אנחנו במה שנקרא, באותה אמבטיה, ורבים אחד עם השני, אבל אנחנו כולנו משפחה אחת. כולנו באותה אמבטיה, אבל כולנו משפחה אחת. יש בעיה לגבי אמירת ההלל. למה יש בעיה לומר את ההלל? הרב עובדיה יב... ביביע עומר כותב את זה, וככה אנחנו מורים, מכיוון שביחד עם הקמת המדינה הייתה גם כן עקירת הדת, וזה היה לא עקירת הדת באקראי, אלא באג'נדה. האג'נדה שלהם הייתה לעקור את הדת. האג'נדה של אותם מקימי המדינה הייתה לעקור את השורשים של אלו שבאו לפה. גם ילדי טהרן, שזה ילדים שיתומים עגולים, מאבא ואימא שהגיעו מ... מפולין ומארצות אירופה וגם ילדי תימן וגם עליית מרוקו ועיראק וכל ארצות המזרח שהגיעו לכאן ופשוט הייתה עקירה גדולה מאוד של הדת אז לכן מצד אחד יש כאן חסד גדול שהקדוש ברוך הוא עשה לנו בגוף שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו והביא אותנו פה לארץ ישראל תחת שלטון של יהודים נתן כוח ליהודים להגן על עצמם, מה שלא היה במשך אלפי שנים. התקיימה נבואת ירמיהו הנביא בירמיהו הנביא בפרק ל'. מה שכתוב שם, שלעתיד לבוא. תסתכלו שם בנביא, כתוב, בבכי יבואו ובתחנונים ובילם ואחרי זה, אחרי שכתוב שבבכי יבואו ובתחנונים ובילם, כלומר על, על השואה, כתוב שם, שם שהם רונו וצהלו, שמחה וצהלו בראש הגויים. הם הם קראו ואמרו, הושע השם את עמך את שארית ישראל, אני לא, זוכ, לא זוכר בדיוק את המילים של הפסוק, אבל פחות או יותר, ושם המלבים כותב שלעתיד לבוא, יהיה כוח לעם ישראל, יבואו לארץ ישראל ויקימו מדינה שתוכר באומות, באומות העולם, וישימו להם מקום של כבוד בין האומות שיהיו חברים באו"ם, ובסוף זה יהיה, מה שנקרא, זה ההתחלה, ובסוף יהיה הושע השם את עמך את שארית ישראל, כלומר, אנחנו בוודאי... בתהליך של הגאולה השלמה. אז מצד אחד אנחנו שמחים, אבל מצד שני נעשה כאן עקירת הדת, וגדול המחטיאו יותר מן הרוגו. לכן uh, קבע מרן הרב עובדיה יוסף, שב ואל תעשה. מצד אחד לא לומר את החנון, מצד שני גם לא לומר את ההלל. לא לומר את ההלל, כי אנחנו רוצים לומר את ההלל, והלוואי שנזכה בגאולה השלמה לומר את ההלל. וזה שאנחנו לא אומרים את ההלל, זה לא בגלל שאנחנו לא שמחים. ש... על החסד שהשם עשה. אנחנו מודים על החסד שהשם עשה, מצטערים על עקירת הדת שהייתה, ולכן שב ואל תעשה. תודה רבה הרב על ההסבר המפורט הזה, הן מבחינה הלכתית והן מבחינה אה, השקפתית. הרבה מאוד שאלות שככה מגיעות אלינו, מיד נעביר אותן לרב ככל שיותר הזמן. אתם צופים יקרים, מוזמנים לשלוח אלינו למספר 052 955 1624 זהו המספר לשליחת השאלות ההלכתיות שלכם, אבל רגע לפני, אנחנו עם הפינה המאוד אהובה עלינו מבית משפחת קפטן, שם הקונפליקט השבועי אולי נקרא, לא, השאלה ההלכתית שככה מלווה אותם, והנה גם בימי הספירה יש להם שאלה הלכתית חשובה, בואו נראה. מה נשמע, דוד? לא, אנחנו בסדר, ברוך השם. אתה יודע, על הגזים, מחר בעזרת השם עוברים דירה. נהיה יותר קרובים. גילה, תארוז אחר כך את הספרים מהכוננית. מה? מי אמר לך את זה? מה קרה? דוד, תבדוק טוב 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 את עצמך, כי זה מכניס אותי מה זה לבעיה. מה קרה? טוב, אני אדבר איתך עוד מעט, להתראות. מה? נראה לי שנכנסנו לפלונטר. מה? למה? דוד אומר שבספירת העומר... בואי תשבי רגע. לא, אני לא רוצה לשבת, דבר. הוא אומר שבספירת העומר... הבנתי, ספירת העומר. מה בספירת העומר? מה? אסור לעבור דירה. מה? איך לא ידענו את זה? בדיוק הגשתי שאילתה, איך לא עדכנו אותנו על זה, נו? נו, מספיק עם הציניות. אני לא ציני, אני באמת לא יודע מה לעשות, נו. הוא אומר שלא נכנסים לדירה חדשה בספירת עומר ולא מברכים שהחיינו, אז איך נעשה חנוכת בית? יו, איש, מה נעשה? מה אני נעשה עם כל הארגזים האלה? וגם צריך עוד להביא את המפתחות לדיירים החדשים. יואו. יש לי יו. רעיון. אולי נלך נה... לאימא שלי? בחלומות שלך. אני אשן פה על הארגזים ואני לא אלך לאימא שלך. טוב, בסדר, תירגעי, נו ממתי דרין נעשה פוסק? הוא לא פוסק, הוא... נו? עושה לי טובה. לא, אז תעשה לי טובה אתה ותתקשר לרב אשכנזי, הוא בטוח יגיד לנו מה לעשות. בסדר, אני אתקשר לרב אשכנזי, שיגיד לי מה לעשות. אז האמת היא שמותר לעבור דירה בספירת העומר, ומותר להיכנס לדירה חדשה בעומר, זה לא כמו זמנים אחרים, ספירת העומר מותר. לגבי ברכת שהחיינו, אם זה לפני ראש חודש אייר, מותר גם כן לקחת חולצה חדשה לברך שהחיינו, ואם זה אחרי ראש חודש, אז באמת ראוי להימנע שלא לברך שהחיינו בימים הללו, אבל אפשר לעשות את הלימוד של חנוכת הבית, קביעת המזוזות, ולהיכנס לבית, ושיהיה בהצלחה. תודה רבה רבה על התשובה המפורטת הזו, וצופים יקרים, תדעו לכם שהזוג קפטן לא באמת כל היום מתווכחים ורבים, זה רק ככה שאלות אה, הלכתיות שנוצרו במהלך כל השבוע הזה, ואם גם לכם יש שאלה הלכתית, שילחו אלינו הודעת וואטסאפ למספר 052-955-1624 וקבלו תשובה בלייב מהגאון הרב ירון אשכנזי בכל יום שני בשעה שבע. ובחזרה לשאלות שלכם, הרב שואל אותנו, שואלת אותנו צופה, האם מותר לבת שלי הנשואה לישון בחדר השינה שלי, מזה כשלוש שנים אני לא ישנה בחדר הזה, בבקשה חשוב ודחוף, תודה. כן, אין בזה בעיה, זה שהאימא ישנה פעם בחדר הזה לא הופך את החדר למוקצה, לילד, ברגע שהם העבירו את החדר שלה. אין שום בעיה בזה, מוצר. גם אם היא ישנה עכשיו, היא ישנה עדיין באותו חדר. אז אם מחליפים סדינים בין לבין, אז אפשר, אין בעיה. לישון בחדר של כן. האימא. תודה רבה הרב. שלום לכבוד הרב, תודה רבה על התוכנית. וכי איך אפשר, שואלים אותנו פה, איך אפשר לחגוג עצמאות בימים אלו, בעוד חיילינו מחרפים נפשם, ואנחנו בכל דבר שואלים את ארצות הברית, וטרם מגיבים לשונאינו, היכן העצמאות ועל מה נחגוג? צודק השואל במה שהוא אומר, אבל צריך לקחת בחשבון שמה שאנחנו שמחים ביום העצמאות זה על החסד שהשם עשה לנו. הקיום של מדינת ישראל הוא לא קיום בזכות הכוח שלנו, הוא קיום בזכות ההשגחה העליונה שמשגיחה עלינו. בורא עולם קבע שאנחנו נגיע לכאן וניצחנו במלחמת העצמאות מעל לכל הסיכויים. ניצחנו במלחמת יום כיפור מעל ומעבר לכל הסיכויים. לפני כן קדם לזה ששת הימים מעל ומעבר לכל הסיכו... הסיכויים. כנ"ל, שכל הטרגדיות שהיו לנו זה גם מעל הטבע, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. שביעי באוקטבר שה... שהיה, מעל. זה לא דבר שמובן שבאים חבורת חוליגנים ופורצים גדר שעולה מיליארדים. זה, זה מעל הטבע, זה טרגדיה מעל הטבע. הקדוש ברוך הוא מראה לנו שארץ ישראל היא ארץ מיוחדת שיש בה השגחה. עיני השם אלוקיך הבא מראשית השנה עד אחרי. ועד אחרית שנה, יש לנו השגחה פרטית פה במדינה הזאת. על זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. זכינו להיות כאן, בארץ הזאת, אחרי אלפיים שנה, שהאבות שלנו היו בארצות ניכר, וסבלו, והיו גם בטומאת ארץ העמים, והגיעו לכאן, לארץ ישראל, ואנחנו זוכים. לשאוף אוויר של ארץ ישראל, לנשום אוויר פסגות, ואנחנו זוכים להיות תחת שלטון של יהודים, גם אם הם לא בסדר בנושא התורני, וגם אם הם עושים כל מיני דברים שמציקים לתורה. בכל אופן, עדיין יש פה חסד גדול שאנחנו שמחים בו. אנחנו לא צריכים עכשיו, חיילינו עכשיו נמצאים בזה, נכון, ואנחנו לא, בוודאי שלא צריך להשתולל. גם עברנו את חג הפסח, וחגגנו את חג הפסח, וזכרנו את החיילים, והתפללנו על החיילים, ועשינו תפילות על החיילים תוך כדי הפסח, מובן. וממשיכים גם פה, גם ביום העצמאות, שמחים ולומדים באותו יום, ועושים לימוד, ועושים שיעורי תורה, עושים בר יומא בכל הארץ, יש מאות שיעורים בכל רחבי הארץ, מאות ימים שכולו תורה, אין דבר יותר שמח לקדוש ברוך הוא מזה. תודה רבה, uh, הרב. כמובן שאנחנו יכולים עוד להזכיר את כל העניין של uh, הכוח שלנו כצבא, שגם הוא, uh, עד לא מזמן היינו נחשבים לצבא אולי החזק ביותר uh, בעולם, אין מבחינה סטטיסטית במדינה כזאת uh, קטנה, עם טכנולוגיה כל כך מתקדמת, כמו שהרב אומר. Uh, עיני השם אלוקיך הבא, ש, שבאמת ראינו דברים שהם ככה מעל הטבע, כמו שהרב uh, ככה uh, אמר, ואולי הצבא, גם אם הוא הכי חזק uh, בעולם, פתאום מעל, ב מעבר לכל הציפיות, גם הוא פתאום uh, נעצמו לו העיניים, מה שנקרא, והיה... Uh... אני חייב לומר פה רק משפט אחד, יהודה. בטח. שהצופים שלנו לא יחשבו שחס ושלום אנחנו ממעיטים בגבורתם של זאת. הלוחמים. כמובן. ברור שלא. הלוחמים הם גיבורים. החיילים שלנו הם צדיקים, הם מוסרי נפש, זאת לא שאלה. אבל ההשגחה שלנו היא השגחה אלוקית. מה שקרה פה עם הטילים ה... ששלחו מאיראן, כל הסטטיסטיקות כולן קובעות. הצלפים הכי גדולים שיש בעולם לא מצליחים להגיע לרמה של יותר מ-94%. הצלחה של 100%, אין סטטיסטיקה כזאת בכל העולם כולו. אז בוודאי שהקדוש ברוך הוא עשה לנו חסד ונס, נס גלוי ונס גלי גלוי. מה שקרה לנו בכל מה שקורה, גם לצערנו הפאשלות שקורות הן טעויות מאוד מצערות, שרואים שאין פה, שהייתה השגחה שזה מה שיקרה לצערנו. נגזרה הגזרה. כן, ולכן מה שאנחנו צריכים זה לחדד את כוח האמונה. לחדד את זה שאנחנו פה תחת שלטון של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. שמחים ומודים לבורא שזכינו להיות כאן בארץ ישראל, לנשום אוויר פסגות, והמרכז התורני הגדול ביותר בעולם זה בארץ ישראל. כאן יש הכי הרבה ישיבות, הכי הרבה כוללים, הכי הרבה תלמידי רחמים, הכי הרבה מוסדות תורה, הכי הרבה מקוואות. זה ארץ ישראל, אין, זה ארץ ישראל. זכינו. ועל זה אנחנו שמחים. כמובן, לא צריך לשתולל, להתפלל, ללמוד, להצלחת החיילים. מדהים הרב. מדהים. תודה רבה אה, על, ה... על ההסבר המפורט אה, הזה והמדייק הזה. אה, שלום לכבוד הרב ותודה רבה על התוכנית. אני כועסת, כך היא כותבת. בעלי חימם במחבת חלבי, אוכל בשרי, מה עליי לעשות עם, עם המחבת? אני קודם כל מציע לאותו בעל, תתרחק. עכשיו. כן, <laughs> הרב. <laughs> ואני חייב לומר שאני מצדיע לה, כי במקום להוציא את העצבים על בעלה, היא באה לשאלת... מציעה לתוכנית שאלה. שלנו. יפה מאוד, <laughs> כל הכבוד. <laughs> אז אני שמח מאוד ששאל, ששאלת אותנו. התשובה היא כזאת: האוכל עצמו, המחבת, אני מבין שהיא כנראה לא בת יומה. מה זה בת יומה? עבר יותר מ-24 שעות מהבישול האחרון, אמרנו שזה מחבת חלבית, נכון? הולכים עם בשרי ומחבת <laughs> חלבי. מתי בישלתם חלבי? לפני כמה ימים, לא עכשיו. אז נמצא שהבשרי שעכשיו הוא חימם, זה הבשרי קיבל טעם של חלבי שמלפני 24 שעות. כלומר, זה נותן טעם לפגם. לכן המאכל עצמו מותר, המחבת צריכה הגלה. הגלת כלים, לנקות את זה טוב כמו שצריך ולעשות הגלת כלים. ולחזור להשתמש בחלבי. אפשר לחזור להשתמש לחלבי, אפשר גם להפוך אותה לחלבי, אין שום בעיה. לבשרי, סליחה. כן. תודה רבה הרב. שלום, כבוד הרב. אני בשנת אבל עלימי, זיכרונה לברכה, מעוניינת לעלות לבית העלמין. נאמר לי על ידי אנשים שאסור לי להגיע לבית העלמין, שכן אני מפריע לי על הנשמה. האם נכון הדבר? יש בזה דעות, יש צדק במה שהיא אומרת. על פי הקבלה, באמת ראוי להימנע כמה שפחות מלהגיע בשנה הראשונה. כי בשנה הראשונה... כמו שכתוב בזוהר, קדוש, כיתוב שבשנה הראשונה, עד סוף השנה הראשונה, הנשמה עוברת שבעה מיני דינים, תיקונים. הארבעה הראשונים הם עד אה, קטע הראשון של הקבורה, וכולל חיבוט הקבר, שזה התיקון הרביעי. לאחר מכן יש תיקון עד סוף השבעה ועד סוף השלושים, ואחרי זה יש תיקון של כל השנה. אז מה לכן, לא להפריע לא בתקופה הזאת? כן, זה קצת מטריד. כאשר מגיעים להתפעל על קבר הנפטר מעבר לימים שבהם תיקנו חז"ל, אז זה גורם לו פחד, לנפטר, לנפטרת. זה גורם להם פחד, כי זה נראה כאילו קוראים להם לדין. ולכן, עדיף להימנע. מי שמרגיש שכואב לו, שהוא צריך לפרוק, שהוא צריך... בכל אופן, היא איבדה את אימא שלה שם השאלה, כואב לה, היא רוצה לפרוק, היא רוצה ללכת, לבכות קצת. מותר, אין בעיה, זה לא איסור, רק מומלץ פחות. <עוד> אני אשתף את הרב שאנחנו עשינו פה צילומים בבית קברות לטובת פרויקט מאוד מיוחד כאן בארגון הידברות, ובמהלך הצילומים פתאום ראינו איזה בחור צעיר שמגיע לאחד הקברים, יושב, מעשן, סיגריה, והולך. אז הבמאי שלנו תפס אותו ככה לשיחה, מה אתה מגיע פה לקבר לעשן והולך? חבר שלו, חייל, נהרג. וככה נפל על קידוש השם, והם היו חברים טובים. והיה להם את הסיגריה היומית שלהם. והוא ככה לא מוותר, ופעם ביום מגיע לאותו קבר עם כל הכאב כמובן, הסיגריה היא לא של סכנ"ש מרתק או משהו כזה, הרבה מאוד כאב, אבל הוא לא מוותר על הפגישה הזאת עם אותו חייל שנפל. ש... מגיע כל יום לעשות איתו סיגריה. סיגריה. כן. היה, היה מאוד מרגש הסיטואציה שבמקרה נקלענו אליה. Uh, טוב, שואלים אותנו עוד בעניין האבל, האם מותר להתאפר בשנת אבל על אימא? מותר. מותר. אין בעיה, okay. לא אסרו להתאפר. Mm -hmm. uh, שלום לכבוד הרב, רציתי לדעת אם קמתי אחרי חצות, מה הדין עם תפילה? כמובן שנרדמתי מאוחר, זה בסדר, אנחנו לא... כן. Okay. כן, כמובן שאנחנו לא נותנים ציונים. כן. Okay. <laughs> יהודה. רצוי להתפלל עד זמן תפילה, לכתחילה. שזה עד ארבע שעות ביום, כלומר היום זה בסביבות שעה עשר, עשר וחצי, להתפעל שמונה עשרה, ואם לא הספיק אפשר אפילו עד אה, חצות היום, שזה בסביבות שתים עשרה וחצי. רק שמונה אם... עשרה? רק שמונה עצמה... עשרה. רק שמונה עשרה. האשכנזים יכולים להתפעל גם ברכות קריאת שמע, הספרדים לא, mm -hmm. רק שמונה עשרה. ואחרי חצות היום, אין מה לעשות, אי אפשר להתפלל 18 של שחרית, אבל אם נרדמת, אז אתה יכול להתפלל פעמיים מנחה. כאשר הגיע הזמן מנחה, תתפלל פעמיים 18. אחד, הראשון, זה תפילת מנחה, והשני, זה תפילת תשלומים. תשלומים על שחרית. תודה רבה, הרב. טוב, שלחה לנו... צופה סדרת שאלות, לא נוכל להתייחס ככה להכל, אבל היא כותבת שלום כבוד הרב, תודה רבה על כל מה שאתה עושה לעם ישראל, התשובות שלך תמיד נעימות עם מאור פנים, גם אנחנו מצטרפים אה, לנעל. אה, אסור, אה, אסור לנשים ללכת לבית הכנסת עם סנדלים, כיוון שלא מכובד שהאצבעות יהיו מגולות. השאלה שלי האם אפשר נעל סגורה מקדימה אבל פתוחה מאחורה, שכן רואים את העקב, קודם כל הרב, יש באמת אה, בעיה כזאת. ו... יש בזה גם אה, אופציות לעכב אצבעות. כתוב בהלכה שפוחח הוא, פ, הוא, הוא פסול להיות אה, שליח ציבור. מה זה פוחח? אז אה, פוחח זה אדם שהולך עם חולצה קצרה מדי, או שרגליו מגולות. עכשיו, לאישה, אה, לא רק אצבעות הרגליים, גם אצבעות הרגליים, המנהג שלנו היום לכסות את אצבעות הרגליים. אף אחד בעולם לא הולך, כמו שהלכו בתימן, עם רגליים מגולות. כולם הולכים עם נעליים. כולם הולכים בצורה מכובדת. בפרט שהולכים לדבר בפני מלך, ברור שצריך ללכת בצורה מכובדת. כמובן. לגבי כאשר העקב הוא מגולה, אם יש גרב שמכסה את העקב, אין בעיה. רק שצריך שתהיה לפחות גרב שתכסה את העקב. Mm -hmm. בלי גרב זה בעיה. תודה רבה, הרב. שמן uh, זית, כותב לנו, uh, כותבת לנו צופה, שמן זית שקיבלתי מגוי, האם אני יכולה להדליק איתו את נרות השבת? אפשר. אין בזה בעיה, זה לא איסור ההנאה. מותר. תודה רבה, הרב. Uh, שלום, כבוד הרב. מה מברכים על חטיף שיבולת שועל משיבולת שועל של, uh, אני לא יודע, אני מזכירה פה את uh, שם החברה. בכל אופן, uh, חטיף של שיבולת שועל. יש בזה חלוקה בין הדברים. אם זה דבר שהוא נדבק, כלומר, היה הוא דבר דביקי, שנדבק אחד לשני. עם דבש, עם דבק עם דבש, עם משהו כזה, ברכתו בורא מיני מזונות. <אח> אם השיבוי של הוא ממש שלם, ובצורה כזאת של פתיתים, אז יהיה ברך בורא פרי אדמה. תודה רבה הרב. עוד שאלה אחת, ולאחריה מיד אה, נצא לאתנ"ך תקלה. אה, עלייה לבית העלמין בחודש ניסן, דיברנו על זה רבות אה, בתוכניות אה, קודמות כאן לפני אה, אה, פסח, אה, להזכרה של 11 שנים. האם מותר או אסור? אז אמנם אנחנו נמצאים בסוף חודש ניסן נכון. כבר. אנחנו כבר אה, מחר ערב ראש חודש, יום, אה, יום אה, רביעי כבר זה ראש חודש בעצמו. אז... אה, האיסור הוא תלוי, אנחנו נוהגים איסור, אבל זה תלוי. אם יש צורך מיוחד, אז אפשר ללכת בתנאי שלא בוכים, שאין בכי. למה? כי זה חודש גאולה, חודש... חודש של שמחה, לא עולים לבית הקברות ובוכים. Mm -hmm. 11 שנים, לפעמים זה טרי ולפעמים זה ישן. תלוי. תלוי מי הנפטר, תלוי מי נמצא. אלמנה שעולה לקבר בעלה, גם אחרי עשרים שנה היא תוריד דמעות. אין מצב כזה שהיא לא תוריד. Mm -hmm. היא נמצאת לבד, קשה לה. אה, להיות אלמנה זה, זה קשה מאוד. הגאון מווילנה, אה, פעם אמר, אמא שלו הייתה אלמנה, עשרים וחמש שנה. והלוויה שלה הוא אמר, אמר לה, אמא, את לא צריכה שום זכות. את נכנסת ישר לגן עדן, היית עשרים וחמש שנה אלמנה. אלמנה פש... שיודעת גם, איך אומרים, הביאה את הגאון מווילנה. כן. שידעה גם להתרומם מהכאב שיש לה, לדעת לתעל את הכאב בשביל לגדל ילד כזה גדול. אז הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן ניסיונות, קשיים והכול, אבל מהקושי הזה אפשר להגיע לצמיחה אדירה. וואו. תודה רבה, הרב. אז כמו שהרב אומר, נורא אינדיבידואלי, לרוב אנחנו ככה לא עולים. כן, אנחנו אומרים לא שלא. ליצר. אם אומרים, ברור לנו שלא נבכה, בסדר, אז אפשר <laughs> לחשוב. תודה רבה, הרב. וכמו שאמרנו, אנחנו נצא לאתנחתא מוזיקלית uh, קלה, כמובן uh, עם שיר שיתאים uh, ברוח התקופה, uh, ברוח ספירת העומר. Uh, מיד אחרי זה נשוב להמשך השאלות שלכם. אתם ממשיכים לשלוח אלינו את השאלות למספר 052-955-1624, מיד שווי. חשבנו אליכם לאחר התנחתה מוזיקלית uh, קלה, הרבה מאוד uh, שאלות שככה ממשיכות uh, להגיע אלינו, והרב uh, שואלים פה, uh, שנייה, האם, כן, יש פה עוד שאלות שכבר uh, ככה הזכרנו לגבי העלייה לבית uh, העלמין. טוב, שלום וברכה. אשמח לברר האם פיקוח נפש ולא תעמוד על דם רעך נדחה מפני לימוד תורה ומשום חשש לירידה ברוחניות. אשמח למקורות ראשונים ואחרונים. תודה רבה. הוא לבטח ככה מכוון לשאלת הגיוס הנפוצה. אז מה הוא שואל? הוא אומר, מכיוון שיש פה פיקוח נפש ולא תעמוד על דם רעך... אנחנו לא מתייחסים כרגע לירידה הרוחנית שעלולה להיות אם נתגייס. אז זה דוחה את הירידה הרוחנית ודוחה mm -hmm. את הלימוד תורה. זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא שואל. כן. האם יש מקורות הפוכים? אז קודם, קודם כל, יש גמרא מפורשת. גמרא אומרת לגבי יהושע בן נון. במלחמה שלו מול האי, כתוב שם, שאנחנו נלכו ש... למלחמה ומתו שם, כתוב כ-36 אנשים. גמרא אומרת שיאיר בן מנשה, ששקול כ-36 איש מהסנהדרין, הוא זה שנהרג שם. ויהושע בן נון, התאבל על הדבר הזה, והגיע בלילה המלאך, ואומר לו, עתה באתי. אומר לו, מה זה עתה באתי? אומרת הגמרא, אתה באתי, באתי בגלל שביטלתם תורה, ובאתי בגלל שלא הקרבתם את התמיד. שאל אותו, לא הקרבנו, אז על מה באמת קרה מה שקרה? על ביטול תורה, או על זה שביטלו את קורבן התמיד? אמר לו, באתי אתה כלומר, על ביטול תורה, שביטלתם תורה, וזה מזה לומדים שאפילו... במלחמת יהושע בן נון, שלא הייתה מלחמת, מצע, הייתה, הייתה, לא הייתה מלחמת מצווה, הייתה מלחמת חובה, חובה, שהיה חובה לכבוש את הארץ, בכל אופן הייתה תביעה על כלל ישראל שהתבטלו מתורה. אז מכאן אנחנו רואים שיש חובה תמידית בלימוד תורה, וחובה תמידית של אלו שילמדו את התורה. עכשיו, בנוסף... זה, זה עולה על החובה ללכת... זה, לח... זה לח... אותו ו... דבר, אותו דבר. בדיוק. אדם שמוסר נפש כדי ללמוד תורה זה אותו דבר בדיוק, והוא גם משרת את האומה באותו דבר, אפילו שהוא בלי בגדי חאקי. ואפילו שהוא הוא לא מסכן ומצומך לא נפשו בפועל. גם ההוא מ-8200 לא מסכן, וגם ההוא שנמצא בבור בקריה לא מסכן, וגם זה שטבח בזה לא מסכן. מסכן זה לא, זה לא פרמטר להיות חייל. חייל זה אדם שתורם. זה אדם שהוא חלק מהמערכה. Mm -hmm. ואנחנו כיהודים מאמינים, בני מאמינים, אנחנו חלק מהמערכה, לא פחות מכל אחד אחר. אנחנו חלק מהמערכה. בוודאי שאנחנו תורמים ואנחנו עושים, והרבה דברים שעם ישראל זוכה לשמירה, בזכות לומדי התורה. עכשיו, בנושא הזה של האם פיקוח נפש הוא קודם לירידה רוחנית, זה עוד נקודה שצריך לקחת בחיים, שגם זה צריך להבין. לפעמים... בתורה כתוב, גדול המחתיאו יותר מן ההורגו, ומבואר בגמרא בסנהדרין, עם אישה עכשיו, בן אדם חלה, העומד למות, ואומר, אני רק רוצה לדבר עם האישה מאחורי הגדר, אני לא אראה אותה. רק תעמוד לפניי, לא אדבר איתה. רק זה, והוא יתרפא. אומרת הגמרא, ימות ולא, ולא תעמוד לפניו. יש פעמים שעדיף יהרג ובל יעבור, ויש דברים שנקראים, גדול המחתיאו יותר מן ההורגו. אנחנו בוודאי מקדשים את החיים. אנחנו מקדשים את החיים, חיי הגוף, אנחנו מקדשים אותם בוודאי, וזה חשוב ביותר, אבל לא על חשבון חיי הנפש. חיי הנפש לא פחות חשובים מאשר חיי הגוף, וזה העיקר. התכלית שלנו פה בעולם, לא נשכח, רבותיי. התכלית המרכזית לשמה הגענו פה לעולם, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בוראנו, לא לאבד את התכלית. בוודאי שבתוך כל המכלול אנחנו חייבים לעשות הכל. כדי להתקיים פה, חייבים לעשות הכל, לא ממעיטים מזכותם של אותם אלו שמוסרים נפש, אבל חבל, חבל מאוד, חבל מאוד שלצערנו משתמשים באותם צדיקים כדי לנגח את הצדיקים שיושבים בבתי מדרשות. אל תיתנו לזה יד. תודה רבה, הרב. שוב על ההסבר מהלכה למעשה, אנחנו ככה גם uh, נוגעים הרבה בענייני... Uh, השקפה שהם בסוף מביאים אותנו גם אה, לידי מעשה וחשוב אה, לדעת את זה ולחדד את העניינים האלה אז תודה רבה אה, הרב עוד אה, שואלת אותנו צופה, הצופות אה, בלי עין הרע היום ככה, אה, כן, לא, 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 לא נחות מה שנקרא אם פספסתי להדליק נרות בדיוק בשעה שכתוב את זמן הדלקת הנרות נניח בעשר דקות, האם עדיין אפשר להדליק נרות אם יש זמן כזה שעדיין מותר להדליק גם אם פספסנו את השעה המדויקת בשבת או בחג תודה רבה מראש זמן הדלקת נרות בדרך כלל הוא כ-20 דקות לפני השקיעה, ולכן עד אה, 15 דקות אפילו עדיין, אם לא הספיקו, אפשר בדיעבד, לא לכתחילה, בדיעבד אפשר גם לה, להדליק. לכתחילה צריך להקפיד על הזמן, לא לחכות לרגע האחרון, כי זה מה שמביא אחרי זה גם בעיות של חילול שבת ובעיות אחרות, ש או שלא מדליקה, ואז זה יוצר בעיות. שיש להם בית וכדומה. לכן צריך להקפיד על הזמן. בדיעבד, עד רבע שעה לאחר מכן, אפשר. תודה רב. כפות עץ גדולות, האם הן חייבות בטבילה? כן, גם כלי עץ חייבים בטבילה. גם כפות, שאם משתמשים בהם ישירות עם האוכל, או שמוזגים בהם את האוכל וכדומה, צריך טבילה. תודה רבה רב, טוב דיברנו על זה רגע לפני החג, אפילו אפשר לומר לא הפסקנו לדבר על זה, אבל האם צריך להפריד בין כלים בשריים לחלביים במדיח הכלים, או שאפשר להפעיל את שניהם יחד? אם מנקים את הכלים שרק הלכלוך אכל... הגדול ירד, מותר, אין שום בעיה. תודה רבה הרב. אני בשנת אבל על אימא שלי. רציתי לשאול האם בשבתות או בחגים, אני יכולה לשחק עם הילדים הקטנים במשחקי קופסה? למה זה קשור לאבל? אולי כי אימא לא נמצאת שם בשביל לשחק איתם? או... היא נמצאת בשנת אבל והיא רוצה עכשיו לשחק עם הילדים. מותר לשחק עם הילדים גם ביום חול, לא רק ביום שבת. שמובן. לא רק מותר, מצווה וצריך. צריך לדעת שזה הגידול של הילדים. לא ממעיטים מהילדים שום דבר בעקבות האבל. לא ממעיטים מהילד כלום. לא שמחות, לא מסיבות שהוא צריך להיות שם ולא דברים כאלה שזה צורך של הילד. יש הרבה אנשים שאני שומע שאפילו אה, חוסכים במסיבת בר מצווה כזו או אחרת בגלל אבל. לא לחסוך, רבותיי, הילד לא צריך לסבול בגלל האבל של האבא או של האימא, לא צריך לסבול, זה השמחה שלו וזה הזמן שלנו להראות לו כמה הוא חשוב בעינינו. שואלים את זה גם לגבי שבתות וחגים, זה עדיין לא משנה. לגבי מצט... קופסה, שאז נפט? הזמן משפחה כביכול, וזה הכי מצפה. ודאי, ובשבת גם אין אבלות. Mm -hmm. יפה. תודה רבה אה, הרב. אה, לגבי מכשיר שמודד סוכר, באיזה אופן ניתן להשתמש בשבת או בחג? אנחנו איזה מכשיר? פה שמודד סוכר. איך קוראים לו? אה, קוראים לו, היא מציינת ליברה. 아, אה, ליברה. אה, ליברה זה מכשיר שהוא, שהוא מודד סוכר בצורה אוטומטית mm -hmm. על ידי איזשהו שבב מסוים שמדביקים אותו לגוף, שבב חיצוני, שהוא משדר ש... ל... לטלפון. בעצם זה שאנחנו, היא ב... צריכה לבדוק את, ה... את, ה... את הסוכר בדם שלה, זה... זה כבר כנראה מדין פיקוח נפש שהוא גם ככה... יפה, אז לכן מכיוון שזה גם בלי הוצאת דם, וגם yeah. זה עושה את זה באופן אוטומטי, רק מה שכן, את ה... מכשיר עצמו כן צריך להפעיל בצורה מסוימת כדי לראות את התוצאות. אז את זה, זה אם תעשה בשינוי, בצורה כזאת שרק נוגעת במכשיר, mm -hmm. ואז מילא הוא מראה את התוצאה, מתי שצריך, לא כל רגע. בגלל שהוא כל, כל דקה שולח עדכון, אז לא צריך לראות כל דקה. אפשר, מתי, ש, מתי שיש צורך מצד פיקוח נפש, פעמיים ביום, פעם ביום, כמה שצריך, מה לפי מה שהרופא אומר שצריך לבדוק, זה מותר על ידי שינוי. תודה רבה הרב, טוב, הרבה מאוד uh, בזכות uh, הרב, ברכות uh, מזל טוב שבאים. Uh, תודה רבה uh, לכולכם, צופים יקרים. מי שלא היה איתנו בתחילת התוכנית, הרב uh, בירך אותי בברכת uh, מזל טוב לרגל uh, הולדת בני, אז שוב תודה רבה על כל הברכות החמות שמגיעות לפה, לא נקריא ככה את הכל מפאת uh, חוסר הזמן. תודה רבה הרב ותודה רבה לכם, uh, הצופים העיקרים. האם מותר ללכת לבריכה בימים אלו, בעיקר בשביל הילדים הקטנים, ספירת העומר? מותר ללכת לבריכה בספירת העומר, אין שום בעיה. גם אגב, לים זה אותו... אותו דבר, אין בעיה של סכנה. סכנה זה בשלושת השבועות, לא בספירת העומר. בספירת העומר מותר, אין שום בעיה. תודה רבה, רב. עוד שואלים אותנו, כמובן צופות, אני לא יודע מה קורה פה היום. אולי הגברים עדיין לא חזרו מהעבודה או משהו כזה. האם לנשים מותר להסתפר בספירת העומר? גם זה מותר. מותר לאישה להסתפר בספירת העומר, כל האיסור של תספורת, רק לגברים. לגמרי, רק לגברים. רק לגבור, ו... לגבור. ו... כן, בדיוק עם הזקן, כן. יהודה. הרב, אני, כבוד הברית, אמרו עוד... לי שכן. עוד יומיים, שלושה. שרה משמחת. כן. כל הספרים בחו"ל, הרב. בעזרת <laughs> <laughs> <אז laughs> כן, השם. אז כן, רבותיי, להמשיך לשלוח מזל טוב. <laughs> יהודה קורא את כל ההודעות. נשלוח. תודה רבה, רב. Uh, האם מותר להתרחץ בשבת או בחגים, ואיך? האם מותר ל... לה... להתרחץ. להתרחץ בשבת או בחגים. מותר להתרחץ במים לא חמים, כלומר, אם זה דוד שמש, אני מדבר על מים שהוא חמו מדוד שמש, אפשר קצת להוריד טיפה מהקור של המים, באופן שזה מים שהם פחות מפושרים, מותר. חמים ודאי שלא. חמים אסור. אם בן אדם רוצה להתרחץ בחמים, מותר לו רק פנים, ידיים עד בית השחי ורגליים. זה מה שמותר במים חמים. פניו, ידיו ורגליו זה מותר, שאר הגוף במים לא חמים. אם <אח> בן אדם חופף את הראש, אז זהו, זה וגם לגבי ההתייבשות לאחר מכן. אז צריך עם, עם המגבת בעדינות, גם החפיפה עצמה צריך להיזהר שלא תהיה בה אז לכן לא לשפשף את השערות עם סבון, כי זה סוחט, אלא פשוט מתחת לברז, אז אשים את השמפו, ומתחת לברז להעביר את כל השמפו, אתה יודע, תוך כדי שהכול נופל, זה לא נקרא סחיטה, כי זה בן אדם נמצא בתוך מים, הוא לא סוחט כלום. ולכן באופן כזה זה יהיה מותר, ואת המגבת להניח על הראש, ולטפח בעדינות על גבי הראש, בצורה כזאת, ובעזרת השם. זו התשובה. הרב לילדים בעניין הזה לגבי מקלחת בשבת, לצורך העניין הילד או הילדה התלכלכו, אם זה, לא יודע, טיטול או מהאוכל אחרי הסעודה. ילד קטן הוא נקרא חולה. מותר לקלח אותו במים שיהיו נעימים לו, הוא לא צריך לסבול. כמובן, אם זה מדובר רק על להתלכלך, שלנקות לו עבר אחד, בוודאי שמותר גם עם מים חמים. כל הבעיה במים חמים זה אם זה יתחמם בדוד חשמלי. זה כבר שאלה אחרת, אבל בקיץ זה לא מצוי. תודה רבה הרב על עוד תוכנית הלכה למעשה, תודה רבה הרב שהרב הגיע לכאן לענות על השאלות שלנו ותודה רבה על כל הברכות, אנחנו בעזרת השם נתראה בברית. צופים יקרים, תודה רבה גם לכם על כל השאלות המחכימות שהחכימו גם אותנו וגם את כל הצופים שלנו. תמשיכו לשלוח אלינו את השאלות שלכם ל-052. 955-1624, כאן המקום לומר תודה רבה לכל העוסקים במלאכה כאן מסביבנו, לכל הצוות הטכני ובפרט לאלעד שככה הביא אותנו אל קדמת המסך ועומד כאן ממש מאחורי הזכוכית ודואג שהכל יקרה בטוב טעם. תודה רבה לכם. אנחנו נשתמע בעזרת השם. שבוע הבא, רב, אנחנו של יום העצמאות, שיגיע לכאן, וככה כבר נראה באופק. אנחנו לא נהיה כאן שבוע לאחר מכן עם כל השאלות שלכם, ועד אז שיהיה המשך צפייה מהנה.